הסתכלו טוב, רואים משהו? אפילו שאתם יודעים מה אתם מחפשים, מאוד קשה לזהות את הצלף. ידוע לכל שאחד העקרונות החשובים אצל צלף הוא הפתעה. ואת ההפתעה הזאת הוא משיג בזכות יכולות סדאות גבוהות וציוד הסוואה. היי, היום נדבר על הגיליסות, שהוא שם נרדף לחליפת הסוואה לצלף. תסתכלו על הצלף הזה, הוא לובש גיליסות. אבל האם הצלף הזה לובש גיליסות? לא ברור. כנראה שלא. מיד אסביר למה. אבל קודם בואו ננסה להבין מאיפה מגיע השם הזה שנשמע ישראלי למדי. בתחילת המאה העשרים נלחמו הבריטים ברפובליקות עצמאיות של מתיישבים מקומיים בדרום אפריקה. ובמלחמה הזאת הוקמה יחידת הצלפים הראשונה בהיסטוריה. הסיירים של לובט. יחידה זאת התמקצעה בסיור, תצפית, ירי מדויק והסוואה ולשם כך אספה ציידים סקוטים בעלי כישורים אלה. הם גם היו הראשונים שהשתמשו בחליפת ההסוואה והם קראו להם חליפות גילי וקצת מוזר שיקראו להם בשם ישראלי. באגדות הסקוטיות מתברר שיש דמות מיתולוגית שהיא שד ביצות וקוראים לשד הזה גילי או איך שלא מבטאים את זה נכון בסקוטית. זה למה לחליפה שנראית כמו שד ביצות יקראו גילי. ולזאת כנראה שלא. זהו, זה היה בקצרה על הגיליסות, מקווה שזה היה נושא מעניין, שיהיה יום או לילה טוב, וביי.